טוב, אומר רב יהודה, אומר רב, בשעה שעלה משה למרום מצאו להקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. משה רבנו עלה לקבל תורה, מצאו להקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? אז לא נגנה עכשיו להסביר בדיוק את הביטויים האלה, מי מעכב על ידך, אבל מה זה הנושא הזה? אמר לו, אדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו. יש איזה יהודי שאמור להיות, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ טילין טילין של הלכות. על כל האותיות האלה שיש להם את התיוג, מה שאנחנו קוראים לזה, התגין, תגין של האותיות, על כל תג ותג, עתיד אותו עקיבא בן יוסף לדרוש טילין טילין של הלכות. ערמות, ערמות של הלכות. טוב, לנו אין זכר לכל ההלכות האלה. החלקים שגלויים לנו, אנחנו בדור האחרון מהתורה, שיש תורה בריבוי גדול, כן? אנחנו יודעים על עשרות אלפי ספרים ידועים, אבל כנגדם יש מאות אלפים שלא ידועים, שעבדו לנו עם הדורות. אבל התורה היא אינסופית, זה ים, ים, ים שאין לו סוף. והגמרא במנחות ממשיכה לספר את הסיפור בארוכה, מה היה, מה פה, אבל זה לא הנקודה שאני רוצה. מה שלי חשוב זה המשפט שאמר לו בסוף, אמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? יש אדם כזה גדול, כמו עקיבא בן יוסף הזה, שיודע לדרוש על כל תג ותג, על כל קוץ וקוץ טילין, טילין של הלכות, הרמות של הלכות, ואתה נותן תורה על ידי. זה היה רבי עקיבא, רבי עקיבא שידיו רב לו, ממש. איך אומרים, אתם מבינים למה שאם נותן התורה, מוישה רבינו, כן? זה שהמתווך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, המתווך, זה שהוריד אלינו את התורה. משה רבינו שורש נשמות כל עם ישראל, כשהוא רואה את הנשמה הזאת, הוא מתפעל. אדם גדול היה רבי עקיבא. אמר רבי יוחנן, סתם משנה רבי מאיר. כי יש משנה שלא שנויה כשם של איזשהו תנא מסוים, זה רבי מאיר. סתם תוספתא, זה ספר של הברייתות, רבי נחמיה. סתם ספרה, רבי יהודה. סתם ספרי, רבי שמעון. זה כל מיני ספרי תוספתות שהתחברו על חלקים אחרים בתורה, חוץ מהמשניות. וכשיש כזו ברייתא שהיא לא שנויה בשם של מישהו מסוים, זה אומר שזה כשיטת אותו תנא שכתב את זה. וכולו, אליבא דרבי עקיבא. כל הרבי מאיר, רבי נחמיה, רבי יהודה, רבי שמעון, כולם, כולם, מי זה? הכל זה שיטת רבי עקיבא. אומר לנו רש"י, ממה שלמדו מרבי עקיבא, אמרו, הם היו תלמידים של רבי עקיבא, הכל זה מרבי עקיבא. כל התורה שיש לנו היום, התורה שבעל פה שיש לנו, הכל זה תורת רבי עקיבא. אז מוישה רבנו מתפעל מאוד. טילין, טילין של הלכות, כן? תל זה ערמה, גבעה. כל תג ותג, זה אין לנו זכר לזה. אבל בהחלט ממה שיש זכר, הספרים הידועים לנו היום, הכל בנוי על מה? על תורת רבי עקיבא. הכל זה רבי עקיבא. טוב, זה רבי עקיבא בקצה. אבל איך הוא התחיל רבי עקיבא? אמר רבי עקיבא, רבי עקיבא בעצמו אמר, כשהייתי עם הארץ, אמרתי מי ייתן לי תלמיד חכם ואין שכן הוא כחמור. מי ייתן לי תלמיד חכם ואחד שלומד תורה וניתן לו ביס, אני קורא אותו כמו שחמור נותן ביס לבן אדם. אמרו לו תלמידיו, רבי, אמור ככלב, מה זה אין שכן הוא כחמור? אין שכן הוא כמו כלב, כלב נושך, לא חמור. אמר להן, זה נושך ושובר עצם וזה נושך ואינו שובר עצם. התינה שלי, השנאה שלי לתלמידי חכמים הייתה כל כך גדולה, שאמרתי, מי שייתן לי תלמיד חכם ואני אנשך אותו, אני אשבור לו גם את העצמות. גם את העצמות אני אשבור לו. לא רק את הבשר, לא רק את הרקמות הרכות. כלב נושך זה בעצמות, זה ברקמות הרכות, בבשר. חמור נושך, הוא שובר גם את העצם. אז רבי עקיבא מעיד על עצמו שהוא היה עם הארץ. שהוא היה עם הארץ. יש מקום אחד
במדרש שמצאתי שכתוב שהוא לא היה מארץ. הוא היה בור. בור. רבי עקיבא עשה בור 40 שנה, ולמד תורה 40 שנה, ושימש את ישראל 40 שנה. 40 שנה היה בור. בעברית אומרים בור ועם הארץ. אבל זה כמו הרבה דברים בעברית, זה שיבוש. יש בור, יש עם הארץ, זה שני דברים. זה שתי מחלות. מחלות נפרדות. בור ועם הארץ. רבי עקיבא אומר על עצמו, כשהייתי עם הארץ. הוא לא אומר כשהייתי בור. אבל במדרש כתוב, רבי עקיבא עשה בור 40 שנה, ולמד תורה 40 שנה, ו-40 שנה הוא כבר הרביץ תורה, לימד. אני מצאתי בהרבה ספרים שמביאים את רבי עקיבא עשה בור 40 שנה, הם כותבים, רבי עקיבא היה עם הארץ 40 שנה. לא גורסים בור. מה משנה בור, עם הארץ, עם הארץ, בור. אז הרמב"ם מסביר על המשנה, יש... רואים שזה, יש שזה לא אותו דבר. כתוב, אין... זה משנה באבות, הלל אומר. אין בור ירחת, ועם הארץ חסיד. בור לא יכול להיות ירחת, ועם הארץ לא יכול להיות חסיד. וזה מאוד מדויק, בור לא יכול להיות את זה, ועם הארץ לא יכול להיות את זה. יש עוד תואר לשבח ברמות הנמוכות, שזה נקרא גולם. שבעה דברים בגולם, ככה כתוב במשנה באבות. ושבעה דברים בחכם, כנגדם, בהיפוכם. חכם וגולם, גולם חכם. אז יש לנו בור, יש שם הארץ, יש גולם. אז הרמב"ם מבאר מה ההבדל ביניהם. הרמב"ם אומר שבור זה כמו שדה בור. שדה בור זה שדה ריקה. אין בה כלום. זה אדם שאין לו לא חוכמה, לא תורה, ולא מידות. כן, גם לא, הוא לא יודע גם להתנהג. זה כלום, זה אדם ריק לגמרי, זה בור. עם הארץ זה אחד שיש לו מידות. מה אין לו? אין לו חוכמה. החוכמה חסרה לו, הוא לא למד. לא למד. אז אחד כזה הוא נקרא עם הארץ. למה הוא נקרא עם הארץ? מכיוון שיש בו את היכולות, איך אומרים, לנהל, להתנהל בארץ, לנהל, הרי העולם, הארץ, צריכה הרי בני אדם שיתפעלו אותה. איך בני אדם מתקשרים אחד עם השני? מי שיודע להתנהג נורמלי, אז יכול להיות בחברה, נותן, מקבל. שיש לו דרך ארץ, אומר הרמב״ם, ואין בידו תורה, שהוא טוב ליישוב הארץ, מפני שיש לו עמידות שתיטב בין חברתו עם זולתו. זה אחד שיכול להשתלב בחברה. אין לו חוכמה, אין לו תורה, אבל יש לו מידות. זה עם הארץ. בור זה אין לו לא זה ולא זה. זה כלום. וגולם. מה זה גולם? גולם זה אחד שיש לו גם מידות וגם תורה. יש לו את שניהם. רק מה? אין לו את זה בצורה מושלמת. ויש לו כל מיני ערבובים, כל מיני בלבולים, אומר הרמב״ם. הוא לא מושלם לא במידות ולא בתורה. יש לו את שניהם, אבל לא מושלם בזה. ויש בלבולים. הבלבולים האלה עושים סלט. זה בעיה. זה בעיה אחד כזה. הוא נקרא גולם מכיוון ש... מה זה גולם? מי שיודע, גם בעולם החי. כן? לפעמים תולעת הופכת להיות לפרפר. יש שלב ביניים שנקרא גולם. זה חי, אבל הוא כרגע הוא גולמי. זה פרפר במצב בבקוח, לא בפועל. זאת אומרת, יש לו את כל הנתונים, אבל הוא עוד לא פרפר, הוא גולם, זה גולמי. זה כמו כלי שהיוצר מכין אותו, אז כל זמן שהוא לא גמר היוצר, עדיין לא הכין את הכלי עד הסוף, זה נקרא גולמי, כן? זה הכלי הזה נקרא גולמי, זה ככה גם בשון הגמרא. זה גולם עוד, זה עוד לא מוכן. אז יש לנו בור זה כלום, עם הארץ זה מידות בלי תורה. וגולם זה עם הארץ, זה גם כן מידות וגם תורה. אבל לא מושלם, לא מושלם, וזה עושה בעצמו בלבולים, יש כל מיני דברים ש... ויש, מעל זה, תלמיד חכם, אחד שישב ולמד, והוא בנוי כמו שצריך. טוב. אז רבי עקיבא, כן, הפשטות, אמנם אני אומר לכם, מצאתי מקום אחד במדרש שכתוב שהוא היה בור, אבל בשאר המקומות דקר גם המשמעות זה שהוא היה עם הארץ. עם הארץ הוא היה עם מידות, אבל בלי תורה. והגמרא... מספרת עליו, רבי עקיבא ראיה דבן קלבא סבוע היה. היה אדם, אחד מהשירי ירושלים קראו לו,
כלב סבוע. והוא היה הרועה צון של כלב סבוע. אני אקרא את זה ישר כאילו בתרגום חופשי לעברית, זה גמרא, זה בארמית. אני ישר אקרא את זה בעברית שלא לסבך לכם. ראתה ביתו של כלב סבוע, שרבי עקיבא היה צנוע ומעולה. צנוע ומעולה. שתי מעלות היא ראתה בו. אדם טוב, גם צנוע, מאוד חשוב, צנוע ומעולה. שואל התוספות על המקום, איך ראתה שהיה צנוע ומעולה? הרי הגמרא במסכת פסחים אומרת, אמר רבי עקיבא כשהייתי עם הארץ. הוא היה עם הארץ. עכשיו אני היום דיברתי, אמרתי, היום במלחל הערבי דיברתי עם איזה יהודי יקר. אז אמרתי לו, מה היה רבי עקיבא לפני שהיה רבי עקיבא? אמר לי, הוא היה חילוני. אמרתי לו, אתה יודע. הכרת אותו, אתה יודע. זה שאמר לי את זה, זה אחד שבעצמו היה פעם חילוני. הוא אומר לי, הוא היה חילוני, אמרתי לו, לא. אומר תוספות, אמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ, הייתי אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואין שכנו כחמור. משמע דלא אוה מעלה. הוא לא היה כזה אדם מעולה, זה אדם שאומר, תביא לי איזה רב, אני קורא אותו. זה נשמע כמו, לא יודע מה, יש עתיד, מרץ, לא נשמע בדיוק אגודת ישראל. מה זה הדבר הזה? אפילו לא שעס. אומרת הגמרא, אומר התוספות, איקה למימר, משום שהיה סבור שמתגאין על עמי הארץ מפני תורתן. אומר, רבי עקיבא לא היה שונא תלמידי חכמים, זה טעות אומר תוספות. הוא לא שנא תלמידי חכמים. הוא גם לא שנא את התורה, חס וחלילה. רבי עקיבא, כמו הרבה עמי ארצות באותו זמן, הוא תרגם לא נכון את השפה של התלמידי חכמים, את ההתנהגות שלהם. והוא חשב שהתלמידי חכמים שונאים את עמי הארצות. וזה מה שקורה גם היום, אגב, גם בארץ. הרבה אנשים מעולם, בחייהם, לא דיברו עם אדם שומר תורה ומצוות כדי ביי. הם רק מכירים אותם דרך המתווך של הקופסה. שהוא מתווך להם מה הם מדברים, מה הם עושים. הם אף פעם לא היה להם אינטראקציה עם מישהו כזה חי. להיות חבר שלו, לזרום איתו, לראות את החיים. והרבה אנשים חושבים שהאלה עם הפאות, עם הזקנים, הם רוצים להשתלט עליהם, להרוג אותם, לקחת להם. אז ממילא זה יוצר אנטגוניזם, זה יוצר שנאה כזו. אבל זה לא שיש להם איזה משהו טבעי נגד, הם לא נגד. הם לא נגד, הם לא נולדו נגד. הם פשוט מוסתים, הם חושבים שרודפים אותם, הם מרדפים, הם לא רודפים. טוב. אומר תוספות, משום שהיה סבור שמתגאין על עמי הארץ מפני תורתן, והיו תלמידי חכמים שונאים אותם. רבי עקיבא חשב שהתלמידי חכמים מתגאים על עמי הארצות, כי הם תלמידי חכמים ועמי הארצות לא יודעים תורה. והם שונאים את עמי הארצות, והראיה, וגם משום שלא היו מניחים אותם לגע בהם, כדי אמרינן בגדי עמי הארץ מדרס לפרושים. חכמים מסיבות כאלה ואחרות, בגלל דורות קשים שהיו באותם זמנים, חכמים תקנו שבגדי עמי הארצות, ועמי הארצות עצמם, אם הם נוגעים בתלמיד חכם, זה מטמא, הוא צריך את למקווה. עכשיו היה, תחשבו, היה, נגיד היום, כן, אדם אני הולך ברחוב, מגיע, אומר לו, שלום הרב, לא, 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 אל תיגע בהם, צריך כאן למקווה. אני אומר לו, מה, אני טמא, מה, אני שרץ, מה, אני חזיר, מה זה הדבר הזה? זה ישר הוא שונא. זה גרם להרבה עמי הארצות לשנוא תלמידי חכמים. היה סיבות טובות למה גזרו את זה, בלי להיכנס עכשיו למה עשו את זה. אבל זה מה שהיה. רבי עקיבא, כן, זה דור קשה היה, דור החורבן. כן, עם ישראל היה מצב מאוד קשה, זה לא סתם נחרב הבית. היה שנאת חינם, היה הרבה דברים קשים בעם ישראל באותם דורות. ורבי עקיבא, כן, הוא הרגיש שהתלמידי חכמים שונאים טעמי הארצות. אז בסך הכל הוא התגונן, הוא שנא אותם במקביל, כמה היה פנים לפנים, כן, לב האדם לאדם. אבל לא שיהיה לו משהו נגד התורה, חס וחלילה אומר תוספות. וזה מה שראתה רחל, רחל ביתו של כלב סבוע, היא ראתה שמדובר פה בנשמה גבוהה. אדם צנוע ומעולה. זה נכון שהוא שונא את תלמידי חכמים, אבל הוא לא בעצם שונא אותם. יש לו טעות, הוא חושב שהם שונאים אותו, הוא שונא אותם, אבל הוא לא בעצם, אין לו משהו, מה שנקרא אישי נגדם, חס וחלילה. ככה אומר רבנו תם, רבנו תם בתוספות. אז היא אמרה לרבי עקיבא, כשהוא היה עוד עקיבא, אמרה לו, אם אני אתקדש לך, אתה תלך ללמוד בישיבה?
ככה היא שאלה אותו. אמר לה כן. עכשיו, היא הייתה הבת של עשירי ירושלים, היה עשיר גדול. אתה יכולה לקבל את חתן עם תנה. אבא שלה היה משלם כל כסף שבעולם למצוא לו תלמיד חכם גדול. רואה צון, כל הכבוד, צנוע ומעולה, אבל זה לא איזה כבוד, כן? אז היא אמרה לו, אם אתה תלך לישיבה, אם אני אתחתן איתך, אתה תלך? אמרה לה, כן. התקדשה לו בצנעה. הם התקדשו. שמע אבוה, שמע אבא שלה, שמה הבת שלו עשתה רחל, זרק אותה מהבית. הוציא אותה מהבית. אמר לה, אין לך מה לחפש פה, גברת. אבא שלו רצה שיתחתן עם תלמיד חכם, עם צדיק, לא עם איזה עם ארץ, או עצון. לא רק שהוציא אותה מהבית, הוא הדיר אותה הנאה מכל הנכסים שלו. אמר לה, כל הנכסים שלי בנדר, אסורים עלייך. אסור לך ליהנות מכל הנכסים. אומרת הגמרא, הלך רבי עקיבא וישב 12 שנה בישיבה. עוד נדבר על זה בהמשך. כשהוא הגיע אחרי 12 שנה חזר הביתה, שבת חופשית פעם ראשונה. 12 שנה חזר הביתה. הביא איתו 12 אלפי תלמידים. 12 שנה, 12 אלף תלמידים. הוא שמע שאיזה אחד אומר לאשתו, זה מסכנה, כמה את יושבת 12 שנה כמו אלמנה, כל שבת עושה קידוש לבד, מגדל את הילדים לבד, זורק את הפח לבד, הכל לבד. מסכנה. והוא שמע איך שרחל אומרת לשכן הזה, אם הוא ישמע לי, אם הוא היה שואל אותי, הייתי אומר לו, הולך לעוד 12 שנה. רבי עקיבא עשה אחורה פנה, קדימה צעד, חזר לישיבה עוד 12 שנה. אמר, היא נתנה לי רשות, זה רצונה. כשהוא חזר אחרי 24 שנה, לא ראה אותה, 24 שנה. חזר והיו איתו 24 אלף תלמידים. זה אותם ה-24 אלף תלמידים שמתו ב-33 יום של ספירת העומר. שמעה אשתו שרבי עקיבא חזר הביתה? אחרי 24 שנה. אז היא באה לצאת לקבל אותו. אישה שאת החיים שלה מסרה 24 שנה לבד, בעניות. אבא שלה זרק אותה מהבית. בעניות, כלום. אתם גם מבינים לבד, כן? כל מי שרצה קשרים עם אבא שלה, דאג לא להיות בקשרים עם הבת שלו. כי הרי זה למורת רוחו של אבא שלה. אבא שלה היה אדם חזק. אמרו לה השכנות, בואי תשאלי איזה בגד יפה משהו, את יוצאת לבעלך אחרי 24 שנה, הייתה ענייה, מסכנה, לא היה לה כלום. תקחי בגד, תצאי נורמלי, שיראה אותך לבושה כמו בן אדם, לא עם סמרטוטים. אמרה להן, יודע צדיק נפש בהמתו, בעלי מכיר אותי. לא צריך את הבגדים, את הפיצוצים, לא, מכיר אותי. אחרי 24 שנה, לא יודע מה מכיר אותה, אבל הייתה בטוחה שהוא יכיר אותי. 24 שנה, אתם יודעים מה זה? אנחנו יושבים פה בחדר הזה, יש פה חבר'ה שלפני 24 שנה היו פתק בכותל. זה לא צחוק. 24 שנה. כי מתוי לגב, כשהגיעה אליו, אז היא נפלה, היא נפלה על הפיים, כאילו השתחוותה לו. והתחילה לנשק לו את הרגליים. הוא היה רב גדול, השקלו את הרגליים. התלמידים לא הכירו אותה, התחילו לדחוף אותה, היו דוחפים אותה. אמר להם, תעזבו אותה. שלי ושלכם, שלה. אמר להם, אתם רואים פה 24 אלף איש, אין היום ישיבה כזו גדולה. היום, היום, היום אין כזה ישיבה גדולה. 24 אלף. אמר להם, כל התורה שלי, כן, כל מה שמשה רבינו התפעל, הקדוש ברוך הוא יושב וקושר כתרים לאותיות, תילי תילים של הלכות על כל תג ותג. כל זה, כל המשניות, הספרי, ספרה, הכל, שלי ושלכם, מה שאני עכשיו אלמד אתכם, מה שאתם לומדים בלי שאני לימדתי אתכם, הכל, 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 הכל של... רשום בטאבו על רחל, שאלה. אל תיגעו בה, תעזבו, זה רבנית גדולה הזאת. אבא שלה שמע שאיזה רב גדול הגיע לירושלים, הגיע לעיר. אמר, יהיה רב גדול, אני אצא לקבל את פניו.
והוא אמר, אולי, הוא כזה רב גדול, אני נדרתי נדר שאני לא ידיר את הבת שלי מן כל הנכסים, אבל הוא ראה שרחל 24 שנה לא מגיעה, לא משנה סטטוס. הוא חשב שאם הוא ידיר אותה מהנכסים, זה יגרום לה לנתק את הקשר עם רבי עקיבא, אבל זה לא קרה. הילדה שלו, הוא רוצה את הקשר. אמר, אולי הרב הגדול הזה יתיר לי את הנדר. הוא לא ידע שזה רבי עקיבא. בא לפניו. אמר לו רבי עקיבא, אם היית יודע שאותו אחד, זה שהתחתן עם הבת שלך, יהיה רב גדול, גם היית מדיר אותה מהנכסים? אמר לו, מה פתאום? אפילו היה יודע פרק אחד. היה אומר לי, פרקי אבות פרק א' בעל פה, כבר לא היה אכפת לי. אבל הוא לא יודע כלום, אנחנו נראה את זה. עקיבא בן יוסף לא ידע לקרוא כשרחל התחתנה איתו. לקרוא! לא ידע לקרוא, לא ידע כלום. כלום, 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 לא ידע כלום. אמר לו, אולי, איזה הפרק אחד, משנה, הייתי כבר לוקח אותו. בסדר, לא נורא. אבל זה, אבל אדם היה מחוג לגמרי. אמר לו, אפילו פרק אחד, אפילו הלכה אחת, היה אומר לי, הלכה אחת בשולחן ערוך, הייתי אומר, חזק וברוך, יאללה, יודע משהו. אבל אדם לא יודע כלום. אמר לו רבי עקיבא, אני הוא. אני, זה אני. זה אני, אותו ההוא, זה אני. נפל על פניו ונשק לו על פרקיו. ונתן לו חצי מהכסף שלו. על המקום, כן, רשם בטאבו, היה עשיר גדול כמה זמן, חצי מהנכסים שלו רשם על רבי עקיבא. כזה חתן. הגמרא מסכת שבת מספרת, מעשה באדם אחד שירד מגליל העליון ונזכר אצל בעל הבית אחד בדרום 3 שנים. היה איש אחד שהיה גר בצפון הארץ בגליל וירד לדרום. דרום זה כוונה אזור ירושלים, אז בזמן סוף בית שני, היישוב היהודי בארץ ישראל היה בעיקר בצפון ובאזור הדרום. כאילו הדרום זה היה כאילו עד צפון הנגב, שזה ירושלים, הר חברון, זה היה... ערב יום הכיפורים, אמר לו, תן לי שכרי. עבד אצלו 3 שנים, אחרי 3 שנים הגיע ערב יום כיפור, אמר לו, טוב, תשמע, אני רוצה לחזור אתך 3 שנים, בוא תביא את המשכורת 3 שנים, אני רוצה לחזור הביתה. חגים, 3 שנים הייתי בבית. ערב יום הכיפורים אמר לו, תן לי שכרי ואלך ואזון את אשתי ובני, ובניי. יש ספר מתקופת הגאונים, נקרא שאילתות. בשאילתות כתוב, מסתכלו בגמרא שם, תראו שכל הרבה אחרונים מביאים את השאילתס הזה. שמי זה היה האיש הזה שהיה מהצפון, שהגיע לעבוד בדרום אצל בעל הבית אחד? מי זה השניים האלה שלא מוזכרים פה? זה בעילום שם. אומרים, הפועל זה היה רבי עקיבא כשהוא היה עם הארץ. כשהוא עוד היה עם הארץ, זה היה הפועל. והבעל הבית זה היה רבי אליעזר בן אורקנוס. זה התנא הראשון שמוזכר במשנייס, בש"ס. רב לזר הגדול הוא נקרא, הוא היה רבו של רבי עקיבא, לימים. אבל פה, רב לזר בן אורקנוס היה רב, היה עשיר גדול, ועקיבא היה עדיין עקיבא בן יוסף, הוא היה רבי עקיבא. ערב יום הכיפורים אמר לו, תן לי שכרי ואלך ואזון את אשתי ובניי. אמר לו, אין לי מעות, או לא, אין לי כסף. אמר לו, טוב, תן לי פירות, אין לך כסף, כשמע אני מזומן, תביא משהו אחר, פירות. אמר לו, אין לי. אמר, תן לי קרקע. אין לי. תן לי בהמה. יש לך בהמות, חמורים, סוסים, תביא משהו. אין לי. תן לי קרים וקסתות. תביא איזה, יודע מה, וילונות, מצעים, פיג'מה, משהו. אין לי. רבי עקיבא לא אמר כלום. כשהוא היה עם הארץ, לא אמר כלום, לא אמר מילה. הפשיל כליו לאחוריו, זה את התיק שלו שם ככה אחורנית, והלך לביתו בפחי נפש. 3 שנים עבד, רצה לחזור הביתה, להביא קצת לחם הביתה. לאחר הרגל, אחרי סוכות, זה היה ערב יום הכיפורים, אחרי סוכות, 2 שבועות אחרי, נטל בעל הבית, אנחנו יודעים, השילטס אומר, זה רב לזר בן אורקנוס, שכרו בידו ואימו מסוי 3 חמורים, אחד של מאכל, ואחד של משתה, ואחד של מיני מגדים. והלך לו לביתו, אוכל, שתייה, וממתקים, מעדנים טובים. אחר שאכלו ושתו, נתן לו שכרו, שילם לו את כל הכסף שהגיע לו. אמר לו, בשעה שאמרת לי, תן לי שכרי. ואמרתי, אין לי. אין לי מעות, אין לי כסף.
במה חשדת אני? ראיתי שאתה נשארת רגוע, זאת אומרת, בראש זה הסתדר לך. מה חשבת? מה חשבת? מה, אין לי כסף? אני אשיר גדול. מה אין לי? אין לו כסף? אמרנו רבי עקיבא, אמרתי, שם הפרקמטיה בזול נזדמנה לך, ולקחת בן, אולי בדיוק הגיע איזה יבואן, אם הביא איזה סטוק מיסים ונתקע איתו, ואת כל המזומן שהיה לך, קנית את כל הסטוק הזה, ונתקעת בלי מזומנים. קורה, אדם עשיר, אבל אין לו מזומנים. אמרתי, אולי אתה בלי מזומנים. ובשעה שאמרת לי, תן לי בהמה, ואמרתי, אין לי בהמה, במה חשדת אני? מה חשבת על זה? אמרתי, שמה מוזכרת ביד אחרים. אמרתי, לא יודע, אולי את כל הבהמות שלך, אתה הזכרת אותם, שכירות, ואין לך עכשיו. אמר לו, בשעה שאמרת לי, תן לי קרקע, ואמרתי לך, אין לי קרקע. אין קרקעות, בן אדם היה קריש נדלן, מה אין קרקעות? איפה כל הבניינים? במה חשדת אני? אמרתי, שמה מוחכרת ביד אחרים, אולי הכל מוזכר, גם כן, מוחכר. ובשעה שאמרתי לך, אין לי פירות, במה חשדת אני? אין פירות, ויש פירות. אמרת, תגיד, אין, מה חשבת? אמרתי, שמה אינן מוסרות. אמרתי, אני עם הארץ, אסור להביא לעם הארץ פירות לא מוסר, מאוד יבוא, יוכל את זה בלי להסר וזה. אז אתה רב גדול, אמרת, לא, לא מוסר, עזור, אמרתי, אין לי. ובשעה שאמרתי לך, אין לי קרים וקסטות, אין לי מצעים, אין לי כלום בביתה. אבל אתה רואה ביתה, אין כלום, מה? מה, במה חשדת אני? מה חשבת לך בראש? אמרתי, שמה הקדיש, כל נכסיו לשמיים. חשבתי, אולי, אתה רב גדול, ערב יום כיפור, חיזוק, אמרת, הכל הקדש. הקדשת הכל. וזה שום דבר לא שלך, אז הכל נראה, אבל... אמר לו, העבודה, אמר לו, אני נשבע לך, ככה היה. זה מה שהיה. הדרתי כל נכסיי בשביל אורקנוס בני שלא עסק בתורה. זה היה רבי אליעזר בן אורקנוס. כן, הוא קרא לבן שלו אורקנוס על שם אבא שלו. אומר, אורקנוס הבן שלי לא רוצה ללכת לישיבה. הוא התלהב מהכסף. אמרתי לו, אין כסף. כל הכסף לבית המקדש. אתה תפנת, אני אלך לישיבה. אין כסף. אותו סיפור בדיוק היה עם רב אליעזר בן אורקנוס עצמו, אבל הפוך. הוא היה עובד אצל אבא שלו, אבא שלו היה עשיר גדול. והוא אמר לאבא שלו, אני הולך לישיבה. אבא שלו אמר, אתה הולך לישיבה, אני מנטר אותך מכל מה שיש. הוא הלך לישיבה, לרבן יוחנן בן זכאי, ואבא שלו הדיר אותו מכל נכסיו. לימים, אבא שלו הגיע וראה איזה רב גדול הוא נהיה. רבן יוחנן, סיפור בזה, תראו בעבוד רבי נתן. שם יש את הסיפור. אז הוא גם כן נשאל על הנדר, ואז הוא ראה שהוא כזה תלמיד חכם גדול, הבן שלו, רב אליעזר בן אורקנוס, אצל רבן יוחנן בן זכאי, היה מגדולי התלמידים. הוא כך התלהב. הוא אמר לו, מה, כזה צדיק הבן שלי? עכשיו את כל הכסף אני נותן לבן הזה, וכל הילדים האחרים שלא הלכו לישיבה לא יקבלו כלום. התהפך. ורב אליעזר בן אורקנוס היה רב גדול, אבל היה לו כסף. הבן שלו לא רוצה ללמוד תורה, אמר לו אין כסף. הדיר אותו מנכסיו. אותו הדבר, אבל הפוך. טוב. וכשבאתי אצל חבריי בדרום, התירו לי כל נדריי. אני נדרתי שהבן לא יקבל כלום, אחר כך התרתי את הנדר. ואתה כשם שדנתני לזכות, המקום יודעין אותך לזכות. אמר לו, אתה כזה אדם טוב, ואדם רואה, אדם מיליונר, תביא לי כסף, אין לי, תביא כרטיס, אין לי, תביא זה, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, מה אין, הכל פה. כל אחד מאיתנו היה מגיע שובר לו את הראש, מה זה הדבר הזה? מזמין משטרה, חייב לו כסף. שום דבר. שם את התיק על הכתפיים, עצוב, הלך הביתה. אחרי 3 שנים בלי משכורת, 3 שנים בלי משכורת. 3 שנים בלי מזכורת. זה היה רבי עקיבא, קודם שהוא נהיה רבי עקיבא, כשהוא היה אדם הארץ. ככה מביא השאילתות, רבי עקיבא כשהוא היה אדם הארץ. ברוך אתה הדין אלינו, אני יכול, לא משנה, הכל נהיה מדורי. טוב. מה שאני, אני ככה קצת רוצה לדבר על זה, רבי עקיבא, זה נכון, הוא היה אדם צנוע ומעולה. באמת היה אדם מיוחד, עם הארץ, אבל בן אדם, כמו שראינו. היה צנוע ומעולה, רחל קלטה
יש כאן בן אדם פוטנציאל. יש פה צדקות, יש פה שאר רוח, יש פה דברים גבוהים. אין תורה. היא אמרה, רק איך נצליח לשלוח אותו לישיבה, נעשה אותו פגז. באמת היא צדקה. והיא הקריבה, הקריבה, 24 שנה, לא ראת הבעל. גידלה ילדים לבד, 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 בעוני ומחסור. אתה אומר את זה. זה הייתה רחל. אבל עדיין, מצנוע ומעולה, להגיע עד לדרגה של התנה של כל התנאים, עקיבא בן יוסף יושב כושר כתרים לאותי. הקדוש ברוך הוא יושב כושר כתרים, עתיד עקיבא בן יוסף לדרוש על כל... כן, זה הרבי של רשב"י, זה הרבי של רב מאיר, זה הרבי של רבי יהודה, זה הרבי של... כל התורה שאנחנו מכירים, הכל זה רבי עקיבא. וזה ב-40 שנה. עד גיל 40, בן אדם לא ידע לקרוא. ככה חזל, נראה את זה. הוא היה יושב, הוא הלך לחיידר עם הילד שלו, היה לו ילדים, נולדו ילדים מרחל, בהתחלה הולידו ילדים, קצת גידלו אותם, זה מה שהוא הלך להתפרנס, פרנס וכולי. הילדים גדלו, כשגדלו לו הילדים, נהיו ילדים בגיל של חיידר, הוא הלך איתם לחיידר, והיה יושב איתם ביחד, עומד א' בייס, ביחד. תחשבו, כיתה א', אתם נכנסים, אתם רואים ילדים, פתאום איזה אחד גדול בין 40 פלוס. שב למד. תוך 40 שנה, מהפך, חוזר הביתה עם 24,000 תלמידים. כל התורה שלו, איך? זה פחד לחשוב על זה. אז הוא היה אדם מיוחד, זה לא אנחנו. זה לא אנחנו. כן? זה לא אנחנו. אבל עדיין, יש פה איזשהו משהו כאן שעזר לרבי עקיבא, שאילו אנחנו היינו קונים את הכלי הזה, זה אולי יכל אולי גם לעזור גם לנו, לא יודע אם להיות רבי עקיבא. אבל כל אחד יהיה הרבי הקטן שלו עצמו, אולי. בתורה כתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. כשברוך אומר למוישה רבנו, דבר לבני ישראל שעשו ציציות בבגדים שלהם. ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת. וריתם אותו, אתם תסתכלו על הציצית. וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. זה יעשה לכם, ואתם תראו את הציצית כל הזמן, פתיל תחלת. זה יגרום לכם לקיים מצוות, לקיים מצוות, לקיים מצוות. חוץ מזה, זה ישמור עליכם לא לעשות עבירות. ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אתם גם תהיו נעולים על המצוות, וגם כן עשה טוב, וגם תיזהרו מסור מרע. כל הזה, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. אדם שיש לו פתיל תחלת, כל המצוות, הכל סגור. מרשים. ורבי מאיר אומר, מה נשתנה תחלת? דווקא תחלת. כל מיני צבעונים. שתחלת דומה לים. ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד, אז אדם רואה את הציצית שלו, עם הפתיל תחלת, אסוציאטיבי, זה עושה לו כחול, וואלה ים, ים, שמיים, שמיים, כיסא הכבוד, השתבר שמו של בורא עולם, שרון יהיה צדיק. וזה, בקריאת שמע אנחנו בצורה, אומרים את זה. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם. אנחנו מצווים שהדברים האלה יהיו על הלב שלנו. כל מקום שאתה הולך, זה איתנו, זה איתנו. הרי למה אנחנו מתברברים? כי כשאנחנו יוצאים לעניינים, אז אנחנו שוכחים מבורא עולם, שוכחים מהמצוות, שוכחים, ואנחנו משתגעים. בורא עולם, לא, אני רוצה שהדברים האלה יהיו על לבביך. איך עושים את זה? ודיברת בם, תדבר על זה כל הזמן. תשנן, תחזור, תחזור, תדבר. כל הזמן דבר על זה, זה יהיה איתך. ושיננתם לבניך, ודיברת בם. בשבתך בביתך, אתה בבית, דבר את דברי תורה. או על דברי חיזוק. זה יהיה נושא. דבר על זה, בבית. רק בבית? לא, בלכתך בדרך גם כן. אתה יוצא, אתה באוטו, תשמע שיעורים. אתה דבר עם מישהו, שמע, יש לי איזה וור טוב להגיד לך. כל הזמן דבר. בבית, בחוץ. בשוכבך, אתה הולך לישון, תחשוב גם כן. אתה מתעורר בבוקר, גם על זה תחשוב. כל הזמן, יתפוס לך כל הזמן, אז זה יתפוס אותך. אז זה יהיה חלק ממך. זאת אומרת, אנחנו רואים שבקריאת שמע, כן, הפרקטיקה שבורא עולם מדבר אלינו, איך אדם יכול לגרום לעצמו להיות קשור לבורא עולם? להתמיד בזה. אנחנו בשיעור הקודם,
דיברנו על הנושא של למה דברים שאנחנו רואים, נחשפים אליהם, לא משפיעים עלינו. אז דיברנו, מה שדיברנו, אמרנו, כשיש את הכללה, מה שישעיהו הנביא אמר, בגלל המלומדה שיש לעם ישראל, מה שדיברנו בשיעור הקודם. וזה, כשרואים משהו, למה זה לא משפיע? זה מה שדיברנו בשיעור הקודם. היום אני אומר, מעניין לעניין באותו עניין, אבל קודם כל, בוא נסובב את עצמנו בדברים שמשפיעים עלינו. אנחנו אמורים, כן? התורה אומרת, אתה רוצה, כן, אדם יוצא למשל אל הרחוב. עכשיו, אם הרחוב כולו מלא בורות, מלא חיות רעות, כלבים משוגעים, מסתובבים שם, לא יודע מה, פחד אלוקים לצאת לרחוב. אבל היום, ברוך השם, יש מדינה ויש עיריות ויש תקן לכל דבר. רחוב, איך צריך להיות, מדרכה, מה הגובה שלה, הרצפה, מה הפילוס שלה. הסביבה היא בטיחותית, יוצאים, זה שומר עלינו. אותו הדבר מבחינה רוחנית, אנחנו יוצאים עכשיו לרחוב, הרחוב זה ג'ונגל. זה ג'ונגל, זה מקום מסוכן. הרי האדם לא יצא לג'ונגל שיש בו חיות רעות ונחשים, ולא יודע מה, בלי שום מיגון, בלי כלום, אתה יוצא לשטח, נעליים גבוהות, תתלבש, מימייה, כובע. צריך לדעת להיות מוכן לכל דבר. אנחנו יוצאים אל החיים. יוצאים כאילו, אלה בבאללה, יהיה בסדר. מה יהיה בסדר? מה יהיה בסדר? שום דבר לא יהיה בסדר. יוצאים ככה? התורה אומרת, אדוני, אתה חייב להיות חמוש, ציצית, תלתחלת, כל הזמן יזכיר לך. ים, ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד, כל הזמן בורא עולם. דבר על זה, דבר על זה, כל הזמן דבר על זה, אל תעזוב את זה. זה יהיה איתך כל הזמן, זה המיגון שלך, ההתמדה הזו בתוך זה, זה כל הזמן מול העיניים שלך, יש סיכוי שלא תחתה. אבל אם זה לא מול העיניים שלך כל הזמן, וההפך, מה שמול העיניים שלך זה כל מה שלא צריך לעשות, אתה תיפול. אז כדי להתמודד, להתמודד, פשוט להתמודד. מה שיעזור לנו להתמודד זה ההתמדה, ההתמדה, ההרגל, כן? ככל שאני אהיה חשוף יותר ויותר פעמים ביום למשהו מסוים, לדבר טוב מסוים, יש יותר סיכוי שזה יחדור אליי פנימה. אבל ככל שהמפגש שלי עם רוחניות הוא פעם בשבוע, פעם בשבועיים, בסדר, זה יפה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אבל זה לא מספיק, זה לא חיסון מספיק טוב. זה לא חיסון מספיק טוב. אבל ההתמדה, ההרגל, ככל שאנחנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, יש סיכוי שזה יחדור אלינו, יחדור, פשוט יחדור. כשאנחנו יוצאים אל היומיום, היומיום שלנו הוא קשה, הוא מסוכן, הוא מפחיד. הוא מפחיד, לא פחות ממפחיד. ומה אנחנו, עם מה אנחנו חמושים בדיוק? אז אם בן אדם מהבוקר ועד הלילה הוא בישיבה, אז באמת, איך אומרים, זה הוא מול גמרא, וארון קודש כל הזמן ברקע. כבר כמה דברים גרועים יכולים להיות בישיבה, אז הוא באטמוספירה מאוד ממוגנת, מאוד ממוגנת. הוא בבועה כזו, אבל זה לא החיים האמיתיים. מי שיוצא לחיים האמיתיים, הוא באמת בסיכון גבוה. הוא באמת בסיכון גבוה. אז כשנכנסים לחדר מדרגות, אז לא נכנסים לחדר המדרגות שאין מעקל המדרגות. ואם אין ברירה וחייבים להיכנס, וואי, איזה פחד על המדרגות האלה. כל הזמן נצמדים לקיר ולא אל הפיר, שלא ניפול חס וחלילה. זאת אומרת, אנחנו מודעים לסכנות שעורבות לנו בחוץ? ממש לא. אנחנו לא מודעים, כי אנחנו מציעים לרחוב, מה כבר יכול להיות? מה כבר יכול להיות? שום דבר. זה סכנת נפשות, זה סכנת נפשות ממש. מה יכול לשמור עלינו? מה יכול לגרום שלא נהיה מושפעים מזה, אלא ההפך, נהיה מושפעים מדברים אחרים? כי תבינו, כל מפגש עם דבר שהוא לא טוב, הוא עושה בנו חריץ. כן, ותחשבו כמו רכב, יבואו, ישרטו אותו בעדינות, ועל אותו סריטה יעשו עוד פעם סריטה, ועל אותו סריטה יעשו עוד פעם סריטה. לאט לאט חורצים את הפח, אחרי הפח עוברים פנימה, פנימה. בסוף זה דפיקת שעשי. זה כבר אי אפשר לתקן את זה יותר. ואנשים כבר מגיעים למצבים, מה שדיברנו זה בשיעורים קודמים, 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 יש מצבים שכבר, זה כבר רגליה יורדות מוות, יש מצבים שהאדם כבר מרגיש שהוא כבר לא יכול לחזור אחורה, הוא כבר תקוע, זהו, זה כבר על חזור כזה, מצבים קשים. זה נכון. אז כמו שהדברים הרעים שהם כל הזמן פוגשים אותנו, וההתמדה, טק, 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 זה בסוף, זה גומר אותנו. אנחנו צריכים לדאוג לצד השני. שכל הזמן יהיה גם משהו שיאזן את זה, יאזן וייתן לנו כל הזמן, יחיה אותנו, חזון העצמות היבשות, משהו שכל הזמן יכניס לנו. כי אם לא, אנחנו פשוט עבודים.
פשוט אבודים. פשוט אבודים. והתורה מדברת על זה. דוד המלך אומר, מכל מלמדה השכלתי. דוד המלך אומר, אני מכל איפה שלא למדתי, כן, בדברים שחכמים ותורה, מכולם למדתי, מכולם, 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 מכולם. ואז הוא אומר משפט, כי עדותיך שיחה לי. כי התורה, העדות, עדות השם, שיחה לי. מה זה שיחה לי? זה השיחה שלי, זה השפת אם שלי. יש הרי, מה ההבדל בין שפה שאדם רוכש לבין שפת אם? שפת אם זה נהיה חלק מהאדם. חלק מהאדם, זה חלק ממנו עצמו. חלק ממנו עצמו, זה שפת אם. שפה נרכשת, כן, באיזה שפה אדם חולם? בשפת אם שלו. זה השפה שהוא חולם בה. לא בשפות הנרכשות. לא עלינו אנשים, כן, יש להם דמנציה, שיטיון מה שנקרא, או אלצהיימר, מתחילים לשכוח דברים. השפת אם מהדבר האחרון שישכח. השפות הנרכשות הן נמחקות, נמחקות. הארדיסק מתחיל להימחק להם. אבל השפת אם זה יושב על העצם, על הבפנים, למטה, למטה, עמוק. אומר דוד המלך, אצלי התורה זה שפת אם שלי. כל מקום שאני נמצא, לא משנה מה אני רואה, אני שומע תורה, כי זה השפה שלי. אני חי את זה. אצלנו, כן, בואו נחשוב טוב, אדם נמצא בשיעור תורה. כמה שהוא לא ייהנה מהשיעור תורה. כשהוא גומר את השיעור, מגיע הביתה, נשכב על הספה, מה הוא מרגיש? הוא מחובר לספה בבית, הוא לא מחובר לתורה. אנחנו, גם כשאנחנו לומדים תורה, אבל התורה היא לא שיחה לנו. זה לא שיחתי, זה לא כמו שפת אם, הוא מחובר אליי. כי כמה שאני מסור לזה, ואני אוהב את זה, וזה אכפת לי מאוד, זה כן, הכל בסדר. אבל זה לא אני. זה דברים נרכשים, אני מתאמץ כדי לעשות את זה, מתאמץ זה, זה לא טבעי לי. ההפך, כשאני עוזב את זה, עכשיו אני קצת נרגע, קצת אני עם עצמי, קצת עם ה... זה החיים האמיתיים שלי. דוד המלך אומר, מכל מלמדי השכלתי, איך זכיתי להיות כזה לומד, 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 מכל מה שזז? איך? כי עדותיך שיחה לי. זה החיים שלי. אני שם נמצא. זאת אומרת, כדי שזה יהפך להיות חלק מאיתנו, ההתמדה היא מאוד מאוד חשובה, וזה מה שהתורה מלמדת אותנו. דברים פשוטים אני אומר, לא דברים חידושים גדולים. זה בקריאת שמע, אנחנו כל יום קוראים את זה כמה פעמים. ציצית, תלך עם ציצית כל הזמן, אתה רואה את זה, זה יטפטף לך, יטפטף, יטפטף, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם. בסוף זה יחדור. כל הזמן דבר דברי תורה, דברי חיזוק, דבר, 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 דבר. כן, מי שהיה, עשה יום כיפור שלם, כמו שצריך, בבית כנסת, מהבוקר עד הלילה, כמו שצריך, וקושי הפסקונת באמצע קטנטונת. הוא גומר את היום כיפור, זה נכון שכשיום כיפור נגמר, אז כולנו בלב, או אפילו בפה לפעמים, אבל בלב בוודאי מרגישים כזה, ברוך השם, הדבר הזה נגמר סוף סוף. נגמר, נגמר היום כיפור. עם כל כמה שנגמר, אבל לוקח לנו לחזור לחיים האמיתיים אחרי 24 שעות של כיפור, לחזור לחיים האמיתיים, לוקח לנו קצת זמן, אנחנו לא ישר בשגעת, אנחנו לא ישר כמו באמצע הקיץ. לוקח לנו קצת את הכמה שעות או עד הבוקר, אנחנו עוד בשבונג של יום כיפור. מה קרה? 24 שעות, היינו במהלך מסוים, זה מחלחל אלינו, זה עוד לא אנחנו, אבל זה קצת תופס לנו, אנחנו במוד כזה. אי אפשר מיד אחרי זה להתפרק. אנחנו צריכים את ההדרגתיות, לחזור לחיים האמיתיים. ככל שאדם נמצא בתוך דבר, זה חודר אליו, חודר אליו. כן, תשימו לב, זה השלמה לדברים שדיברנו בשבוע שעבר. בשבוע שעבר דיברנו, מה מפריע לנו, למה אנחנו באמת לא מושפעים ממה שאנחנו עושים? איפה הבעיה? דיברנו על זה. כשאנחנו עושים מעשים שהם חיצוניים בלי פנים, כשאנחנו עושים מעשים שהם חיצוניים בלי מערכות פנימיות של לב, שאנחנו לא משקעים, העצמי לא מושקע בזה. המידה כנגד מידה במצווה גוררת מצווה זה יהיה, שגם המצוות שזה יגרור, עשיתי מעשה טוב, זה יגרור עוד מעשה טוב, אבל גם הוא יהיה חיצוני, הוא לא ייתן לי את הדיבידנדים הפנימיים. כי מה שהביא את המעשה הזה היה מעשה חיצוני בלי מערכות פנימיות, גם המעשים שיעברו כתוצאה מהמעשים האלה, הם יהיו בהחלט הנזכה לעשות מצוות. אבל הם יהיו חיצוניות גם כן. הם לא ייתנו לי את הבישול הפנימי הזה, העמוק פנימה, זה יהיה חסר. וזה דיברנו, שצריכים לתקן את זה, להשקיע יותר בקטע הפנימי. זה נושא אחד. נושא שני, לתגבר גם את המצוות החיצוניות.
את האטמוספירה שבה אנחנו חיים, לא משנה איפה אנחנו חיים, לא משנה אם אדם הוא בישיבה או עובד, לא משנה איפה הוא נמצא, בכל מקום שהוא, בכל דרכיך דעהו, כי הוא ישר רוחותיך. אם זה העולם שלך, זה משפיע עליך. אם העולם שלך הוא משהו אחר, זה משהו אחר. אתה חי בעולם אחר. אני פעם הייתה איזו אישה אחת, היא הייתה מאוד, מאוד התחזקה, אבל הבית שלה לא התחזק כל כך. התחננה אליי שאני אלמד עם הבן שלה. התחננה אליי. אז אני באתי, אז למדתי איתו. גר פה באזור. אני זוכר שמאחוריי, בגב שלי, אני למדתי איתו בעל כזה חדר פרטי, כמובן מפרד, בווילה, חדר לבד. עד היום הגמרא שזה נהיה עוד אצלו בבית. גמרא אחת נשארה שם. אבל הוא אמר לי פעם, הוא סיפר לי, פעם פגשתי אותו ברחוב, הוא אמר לי, הגמרא שלך יצא, ואיפה הוא פגש את זה? יום אחד ראיתי שהגמרא שלך הפוכה, כי הסינית נקטה את הארון, היא לא יודעת ספרי קודש, היא שמה את הספר הפוך. היא הוציאה והחזירה הפוך, הגמרא, שם שמו. הוא אמר לי, אז כזה אני לומד איתו, מאחוריי היה תמונה של שחקן כדורסל בגובה טבעי. עכשיו, איך זה נראה? עכשיו, זה... הקור שם, השחקן כאילו היה כזה, עם הכדור כזה, וכזה תנוחה כזו, אז הוא קצת התקופף. אז יכולתי קצת להישיר אליו מבט. הוא היה כזה עם הפוסטר בגודל טבעי. זה מאחוריי, אני לומד גמרא. שחקן כדורסל, שחומור, מאחוריי, גרה גודל טבעי. השומר מסך במחשב של הילד, כן? האמא שם לא הסכימה, אז היה להם, אז היה כבלים, האמא שם צנזרת הכבלים, אמרה לו, אני לא רוצה שתראה יותר מדי הרבה סרטים, לא רוצה. אז במחשב ראיתי מלא פסי גלילה כאלה. אמרתי, תגיד לי, מה זה כל הפסי גלילה האלה במחשב הפסים? הוא אומר לי, אני טוען סדרות. כי היה לו אינטרנט. אמא שלו חכמה, עשתה לו אינטרנט, אבל לא נתנה לו כבלים. אז הוא טען את זה באינטרנט, כל הסדרות. ממש שורות. כל היום זה טוען. אבל השומר מסך היה איזה אחד, ואני אגיד לכם, מפחיד. ממש מפחיד, אדם מפחיד עם שערות ארוכות. קעקועים, שרירים, מפלצת. אמרתי לו, תגיד לי, מי זה המפלצת הזה? אמרתי לו, מה, אתה מכיר אותו? אמרתי לו, לא, לכן אני שואל מי זה. הוא אמר לי, לא, כי קוראים לו מפלצת. אני שואל את מי זה המפלצת הזו, אבל ככה קוראים לו, המפלצת. זה השם שלו. אתם מבינים? אז כשאני יושב עם ילד, הוא כל היום מול המפלצת הזאת, מאחוריו שחקן כדורסל. אני מגיע שעה בשבוע עם גמרא. מה יעשה הילד ואיכתה? מה הוא כל הזמן? הסדרות כל הזמן טוענות, כן? הוא טוען סדרות, סדרות, סדרות הוא טוען. חוץ מזה, כן, המפלצת בשומר מסך והשחקן כדורסל מאחורנית. שעה גמרא, כן... מה האינטנסיביות של הילד הזה, מה שחודר אליו? זה משהו אחר. זה לא יעזור. איך אומרים, אני אפילו בקושי אקמול הוריד חום לשעה לא היה מספיק. אני לא הייתי בעולם שלו. האינטנסיביות, כן, במקום ציצית הכנף פציל תכלת, אתם מבינים מה הוא ראה כל היום? כשזה מה שעוטף את האדם כל היום, מה יעשה הנער ולא יחטא? מה יעשה הנער ולא יחטא? זה אחד ועוד אחד. זה לא יעזור. פשוט שום דבר לא יעזור. אז קודם כל באמת לבנות, אנחנו חייבים, לא לדלג על השלב הזה, לבנות לנו תמונת חיים, לנו, לילדים שלנו. תמונת חיים, אטמוספירה, כמה שיותר תאורה, כמה שיותר שהיא מזינה אותם, רואה דברים טובים, דברים שבאמת מלמדים, ולא דברים שלא צריך ללמוד אותם. ואף אחד לא יגיד, עליי זה לא משפיע, אני רואה משפיע, אני לא משפיע, לא משפיע. אין לו משפיע. אנחנו רק מושפעים. רק מושפעים. השאלה, יש לנו את הבקושי, את הבחירה, לבחור ממה להיות מושפעים. אפשר ללכת למקום אחד ולראות דברים כאלה ולהיות מושפע, או מקום אחר ולהיות מושפע ממקומות אחרים. ילד נמצא בגן. יש ילד בגן שאמר איזה מילה. יפה או לא יפה, זה לא משנה. הילד שמע את המילה מאותו ילד פעם אחת, הוא כבר חוזר על זה בבית. הוא לא מבין בכלל מה הוא אמר. הוא כבר חוזר על זה בבית, ישר עם המזדעקת. מאיפה שמעת את המילה הזאת? הילד בכלל לא זוכר מאיפה הוא שמע. אפילו הוא כן זוכר. אבל הוא שמע מילה אחת, אנחנו רק מושפעים. מה פעם אחת? זה לא עוזב. זה לא עוזב. זה התמונת עולם. אז בקריאת שמע, אומרים לנו, ושיננתם לבניך, לשנן, לשנן. והיו הדברים האלה על לבביך, ושיננתם לבניך. תשנן איתם עוד פעם, עוד פעם. דאו, הבין הילד, מה עוד פעם? כן, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אולי בסוף זה ייכנס. ושיננתם לבניך, ודיברת בה, מדבר על זה עוד פעם ועוד פעם. די, דיברנו, הוא כבר הבין. דבר, דבר. שזה יהיה הדיבור.
שזה יהיה הדיבור. כן, מי שמכיר את הסבתות, כן, אז כנות של פעם, מי שעוד זכה לראות. לא כולן היו דתיות גדולות, ולא כולן גם ידעו הרבה הלכות וזה. אבל מה שהם כן עשו, הם היו עושות את זה מאוד נכון. ולמשל, הייתם רואות שאפשר היה לראות בקלות ששם שמיים כל הזמן היה להם על הפה. כל הזמן, בורא עולם, שתבח שבו, שתבח, בורא עולם, כל הזמן זה מגלגל להם בפה. זה העולם שלהם. זה העולם שלהם. יש כל מיני סבתות שעומדות ליד המזוזה, שמות היד, הן לא יודעות לקרוא, אבל הן מתפללות, תפילה מהלב או תפילה מסידור, שהן שמות יד על המזוזה, מתפללות, לא בית כנסת, לא שום דבר, שלהן תפילה הרבה יותר נקייה, תאורה, טובה, לפעמים מאיתנו בתוך בית כנסת, במניין עם סידור. זה יושב נכון, זה כל הזמן. בורא עולם באמת איתה כל היום. היא במטבח, בורא עולם איתה. היא מנקת הבית, בורא עולם איתה. היא רואה את הנכדים, בורא עולם איתה. כל הזמן, היא הולכת חתונה, היא רואה את בורא עולם, כל הזמן בורא עולם, בורא עולם, כל הזמן הוא איתה. היא מגלגלת את זה ודיברת בם. היא עובדת נכון. אז הוא באמת חולק מהחיים שלה. אבל אם אתה נזכר בבורא עולם רק בתפילה, ורק, ורק, רק, רק, זה בקושי להישאר עם כיפה על הראש. בקושי. צריך, האינטנסיביות היא חשובה, להוסיף לנו, לטבל לנו את החיים בדברים האלה, אחרת אנחנו נהיה בדין. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל שיש לו תפילין בראשו, הרי תפילין, קצת תפילין בעיקרה, היא הייתה כל היום, לא כמו שאנחנו רק בתפילה. אנחנו לא מסוגלים לשמור על ראש נקי עם מחשבות זרות, אז אנחנו, במחינה מכבוד התפילין, מורידים אותם. אי אפשר לשים תפילין על ראש שמלא זבל, פר זבל, אי אפשר לשים תפילין על זבל. והראש שלנו זה פח זבל מהלך. אז מה שחייבים חייבים, לפחות לקיים את המצווה, שלא יקרקפת דלא מנח תפילין, אז עושים אותו בתפילה בבוקר. אבל לא הולכים לקומה קומה תפילין על הראש. אי אפשר. אנחנו לא מסוגלים. פעם כשבני אדם היו בני אדם, אז יהודים היו יהודים. היה שרק היהודי הכי פשוט, יכל לשים תפילין על הראש, וכל הזמן הראש שלו דבוק בתפילין. היום לא שייך. אז אנחנו, לקחו לנו את זה, לא עושים את זה כל היום. אבל אומר לו, אומר רבי אליעזר בן יעקב, כל שיש לו תפילין בראשו, הוא תפילין בזרוע, אחד כנגד המוח, אחד כנגד הלב, והוא כל הזמן מחובר אליהם, כן? זה כמו הסבתא שאמרנו, שכל מה שם שמיים שגור על פיה, הוא מקושר לתפילין, ללב ולמוח, למחשבות ולרגשות, זה כל הזמן איתו. וציצית בבגדו, הוא מזוזה בפתחו, הכל בחיזוק שלא יחטא. אדם כזה בחיים לא חוטא. אנחנו עוברים 1,000 פעם, ליד מזוזה עושים ככה, כאן, או לא עושים, אנחנו בכלל לא שמים לב שיש מזוזה ושעשים בכלל ככה. אנחנו לא בקונטרול בכלל. אנחנו צריכים לעבוד על זה. זה היה יותר קשור לשיעור הקודם שדיברנו. לעבוד יותר על המערכות של פנים, שאנחנו עושים כבר פעולות, לקבל את הדיבידנד הפנימי שלהם. אבל קודם כל בוא נבנה תמונה של רוחני, תמונה של דברים שיש באמת יכולים לפמפם אלינו, מסרים. כי אם לא, אנחנו באמת עבודים. אנחנו באמת עבודים. רבי חנן בן קשי אומר, כן, אני אוהב להביא את המשנה הזו, משנה מסרת מכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, לא להדגיש קדיש עכשיו, כן? זה סוף השיעור. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. לכן בו יראו לו, זה אומר רבי חנניה בן הקשיא, הריבוי מצוות, הריבוי, ריבוי, ריבוי, עוד מצווה, עוד מצווה, די מספיק, עשינו כבר היום. לא, כל הזמן להיות עסוק עם זה. זה שומר עליך, אתה חי בעולם של מצוות, לא בעולם של לא משנה מה. פשוט. אומר התוספתי, קטן, יודע לדבר. קטן למד לדבר. אביו מלמדו שמע, כן, שמע ישראל. שמע ישראל, ילד קטן. למד לדבר, לא משנים את השמות של שחקני כדורגל, זה לא ייתן לו כלום. וואי, איזה מתוק, איזה חכם, איזה גאון. שמע ישראל. ותורה, ולשון הקודש, ואם לאו, ראוי שלא בא לעולם. בעיני חזל, מולידים ילד ולא מלמדים אותו ברובד הכי בסיסי של הנפש שלו, שמע, תורה, לשון הקודש, אלא ישר מעמיסים עליו שכבות ראשונות בלב שלו, זבל, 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 זבל. אחרי זה גם אם הילד הזה יחזור בתשובה, השם ישמור, כמה, איך אומרים, כמה הוא צריך לחדור, כמה הוא צריך, קשה להוציא את זה. אומר, אבל ילד שכל החיים יישאר בזה, ראוי לו שלא בא לעולם. קודם כל, ילד שמע ישראל, אבל הוא לא מבין כלום, הילד בן 3, לומד לדבר, ילד בן 2.5, כן? הנכדה שלי הייתה אצלנו בשבת. כן, כל הסעודה שיחקנו איתה, כן?
איך זה הולך, במעון עושים איתם. ילדה בת, עוד לא בת שנתיים. יד ימין על העיניים, זה סגר. יד ימין, אנחנו שרים ביוס סגר. על העיניים. ונקבל עול מלכות שמיים. שמע ישראל, אז שם יד על העיניים, שמע ישראל. ואז ברוך שם, עשה ככה. תגידו, אם מבינה מה זה שמע ישראל, אלוקינו, השם, אחד. אבל הילדה הזאת, המשפט הזה, הוא נחרט אצלה בעצמות. היא עכשיו לא מבינה שזה רק מילים בלי שום תוך. אבל כל החיים המילים האלה פמפמו בה. כן, ברגעים הכי קשים, הכי שמחים, הכי עצובים, השמע ישראל זה חרוט אצלה בנפש, בנשמה הכי בעומק. זה נמצא שם, זה מהדהד שם. זה ה... וככל שזה אינטנסיבי יותר עוד ועוד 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 ועוד, כן, תחשבו את עצמכם, עכשיו אתם בניסיון הכי גדול בעולם. לא משנה איפה אתם נמצאים. אני עכשיו מביא לשם על הניסיון הזה, אני מביא, מושיב לידכם את הרב עובדיה יוסף עם ספר תורה ביד. זהו, יצר הרע ברח. אין את הניסיון באותו רגע, פדיחות, מה, ליד הרב? אחר כך, אתה אומר ליצר רע, תבוא אחר כך. אחר כך נעשה מה שאתה רוצה. לא עכשיו, עכשיו הרב פה, ספר תורה, אתה לא יכול לעשות את זה. אתה לא יכול, לא מסוגל. מה קרה? הדביקו לך איזה משהו. מעקה, אתה לא יכול לעבור אותו. שקיר, אתה לא יכול לעבור. רק מה, זה לא נמצא בשום מקום, ואין שום משהו שתומך, אנחנו עבודים. השרת שובה, הרבנו הנה, מביא את זה במשפט קצר. כל הדרשה הזאת. הוא אומר, ההרגל על כל דבר שלטון. מי שמתרגל לברך, מתרגל לברך, הוא לא יכול להכניס משהו בלי לברך. הוא מתרגל לברך. אני, כן, גידלו אותי לברך. כן, בשבת הזאת, זה היה היורצת של אמא שלי. 10 שנים לפני 10 שנים היא נפטרה. עכשיו, היא נפטרה בליל שבת, אז קוברים מוצאי שבת. במוצאי שבת היינו, אז בשבת לא נוהגים מנהגי אבלות, כי לא נוהגים אבלות בפרסיה, אבל מוצאי שבת הייתי עונן. זה אומר שלא מקיימים מצוות. לא מקיימים מצוות. הביאו לי לשתות, מוצאי שבת, אין הבדלה, הבדלה אחרי הקבורה עושים. הביאו לי לשתות בלי לברך. שתי בלי לברך. לא שאני צדיק גדול, לא, לא, זה לא יורד לי. מה בלי לברך? מה, אני לא דתי? מה בלי לברך? מה בא לברך? לא, אסור לברך עכשיו, אתה עונן. לא, לא, לא עובר. זה לא, לא מצליח. ולא שאני, כשאני כן מברך, מכילה, לא שאני מברך, אני מברך את זה עם כאלה כוונות, לא כוונות האריזה, אלא לא כוונות פשוטות. כל זה מברך, כמו יהודי פשוט. אמרו לי, לא, עכשיו אתה פטור, יאללה, תאכל בלי, לא צריך לברך, שום דבר, תשתה, לא יכול. אי אפשר לשתות. זה לא, לא עובר. למה? ההרגל. הרגל על כל דבר שלטון. זאת אומרת, כשאנחנו כל הזמן אנחנו צריכים להיות עסוקים בשני מישורים. הרי כולנו רוצים להיות אנשים טובים. לעבוד את הבורא, להיות קרובים אליו. מי לא רוצה? כולם רוצים. אממה, קשה. רוצה, אבל לא יוצא. אז צריך כלים, איך עושים את זה? אז השיעור הקודם דיברנו... כן, על הדבר הסגולי הזה, מה יכול, איך, במנגנון של מצווה גוררת מצווה, מעשה גורם מעשה, שאמור לעורר אותי, להעלות אותי, איך לבנות אותו, זה שיעור הקודם. השיעור הזה, אבל בואו נבנה הרבה מעשים, הרבה סביבה תומכת. כי בלי הסביבה התומכת של מעשים שסביבנו, אנשים שסביבנו, אנחנו נאבדים, אנחנו נאבדים בדרך. זה הנושא של היום. עכשיו בואו נחזור לרבי עקיבא. אמרנו, איך רבי עקיבא עושה את ה... קפיצה הזאת, קפיצה, אדם בן 40 לא יודע לקרוא, הוא מגיע בגיל 80 לדרגות של דורש תילי תילים של הלכות 24,000 תלמידים. אין, היום אין ישיבה כזו גדולה, לא הייתה מעולם ישיבה כזו גדולה. 24,000 תלמידים, תנאים, לא תגידו, לא יודע מה, תנאים. איך זה? אז חז"ל האמת, הם מספרים דברים עליו, רק צריך לשים לב, תשימו לב. הגמרא בנדרים מספרת, רבי עקיבא, אחרי שהת... אני קורא את זה בתרגום חופשי לעברית, כן? זה כתוב בארמית. רבי עקיבא התקדשה לו ביתו של כלבא סבוע. שמע כלבא סבוע מזה, הדיר אותה מכל נכסיו, זרק אותה מהבית. הלכה והתחתנה עם רבי עקיבא בסתר. כן, הקידושין... זה כמו, לא כמו היום, מה שבחופה אומרים, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, זה היה בזמנם האירוסין, זה היה קידושין. חתונה זה אחר כך, אחרי שנה בדרך כלל. אז היא הלכה והתחתנה איתו בסתר. עכשיו, היא הייתה, לא היה להם כסף.
הוא היה רואה צהון אצל אבא שלה, פוטר. היא הייתה זה, היא פוטה מהבית. הם לא ידעו לחבר גרוש ללירה. היו ישנים במטבן. מטבן זה מחסן גדול, שם מאחסנים את התבואה. זה שם הקש, זה האוכל של הבהמות שם. היו ישנים במטבן. היה רבי עקיבא, כל בוקר כשהיו קמים מהשינה, מן כדלתים, הוא היה, כל בוקר היה מלקט לה, אומר רשי, רן, שם זה רן. בנדורים זה רן, אין רשי. רן, הוא היה מלקט לה את הטבל מתוך השיער אותה קמה בבוקר, כל השיער שלה היה מתמלא בקש. בבוקר היה צריך להוציא לה, הייתה נראית בלונדינית בבוקר, היה צריך להוציא לה את כל הקש מהשיערות. אמר לה, אם היה לי, הייתי נותן לך ירושלים של זהב. הרבה חושב שירושלים של זהב זה קשור לנעמי שמר, אז זה עודדו שלא. זה במשניות מופיע, ירושלים של זהב, זה היה תכשיט שבנות ישראל היו שמות אותו על הראש. כנראה זה היה כמו קטר כזה. תכשיט על הראש או על המצח, על הכדור, על הראש. וזה היה בעצם עיתור מזהב של צורה של ירושלים, כשאתה מתאר יפה. אז כאילו הצורה הייתה של ירושלים מזהב, זה היה תכשיט של בנות ישראל. אז הוא יש לה על הראש, יש לה קש, קש בראש. והוא מוציא לה את זה, אומר להם, היה לי, הייתי נותן לך ירושלים של זהב. בקיצור, הוא אומר לה, אני לא מסתכל איך את נראית עכשיו. על מה אני מסתכל? מה את שווה? את שווה, ירושלים של זהב את שווה. נגלה אליהם אליהו, אליהו הנביא, הטריח את עצמו, כן, לאותה רחל, בת עשירים, שהתחתנה עם רועה צאן, שהיה מעולה וצנוע, כמו שלמדנו, אבל רועה צאן, אחרי הכל. אדם פשוט, פשוט לקרוא לא יודע. הגיע חשבון בנק, אמר לה, מה כתוב? היא הסבירה לו, לא יודע לקרוא. נגלה אליהם אליהו, ונדמה להם כאיש, כמו בן אדם, ודפק להם על הדלת. אמר להם, תנו לי מעט תבן, יש לכם אולי קצת תבן, קצת קש, שילדה אשתי, ואין לי כלום לעטוף את התינוק. התינוק נולד, והתינוק, אתם יודעים, נולד בלי בגדים. צריך לעטוף אותו, אין לי אפילו חיתול לשים לו. יש לכם אולי קצת תבן שאני יכול לעטוף את התינוק? קצת תבן. אמר לרבי, אמר רבי עקיבא לאשתו, תראי, יש כאן אדם שאפילו תבן אין לו. לך יש תבן בשערות. אבל יש לך מה לשים את הראש על תבן. תראי, יש פה בן אדם, אפילו תבן אין לו. שמעה את זה, אמרה לו, לך לישיבה. ככה גמר עומכת. זיל בירב, לך לישיבה. מה כתוב כאן? מה הסיפור פה? תחשבו אם אנחנו היינו רחל. באמת התלהבנו מאיזה בן זוג, נראה לנו פחד עם פוטנציאל גבוה, להיות צדיק, להיות זה. תכלס, בסוף אנחנו מוצאים את עצמנו, ישנים אותו באיזה חדר זבל, קמים בבוקר עם זבל בסיירות. איך אומרים, כל החלומות, כל הפנטזיות, הכל מתפצץ לנו בון לפרצוף. בסוף יש לנו רועה צאן בחדר זבל. זה לא הולך לשום מקום. בסוף צריכים ללכת למכולת לקנות לחם. זה לא הולך לשום מקום הסיפור הזה. רבי עקיבא יודע את זה. רבי עקיבא אומר לה, אני לא מסתכל על מה יש, אני מסתכל על מה אנחנו שווים. התבוננות של עומק. אנחנו, איפה אנחנו נופלים תמיד? בהנבוט שטחית. הנה, הייתי שבוע בסדר ו... הנה, לא הלך לי זה, לא הלך לי זה. איפה בורא עולם? איפה? וחברים שלי לא יודע מה בכלל עושים. תראה איך מה עושים, מה מצליחים. ואני מה? רחל, יש מישהו מאיתנו שהקריב פעם כמו מה שרחל הקריבה? היא הקריבה רק משהו שאי אפשר בכלל להבין את זה. בת של עשיר העולם חיה עכשיו בתוך מטבן. אי אפשר להבין דבר כזה. והכל מתנפץ לה מול העיניים. בסוף נשארת עם רועה צאן בבית, במטבן, איזה בית. אומר לרבי עקיבא, תקשיבי, בוא לא ניפול לדיכאון הזה, בוא נראה מה אנחנו באמת שווים, מה אנחנו רוצים, מה הדבר החשוב. כשהוא רואה נכון, בורא עולם שולח להם את אליהו הנביא. את אליהו הנביא, שאומר להם, תראו, אל תחשבו שהכי גרוע זה לגור במטבן, יש כאלה שגם תבן אין להם. הם מקבלים חיזוקים משמיים. אנחנו אוהבים בסוף לראות השורה האחרונה,
תכלס בחשבון, יש עוד או פחות? מה יש? תכלס, מה יוצא לי? תכלס. זה מה שאותנו מעניין. לא, זה לא המבט הנכון. רבי עקיבא, מה? הוא היה צנוע ומעולה. וכשהוא אמר לה את זה, היא אמרה לו את האישור, אתה יודע מה? יש לי את הכוחות נפש להתמודד עם זה לבד. לך לישיבה. תשאיר אותי פה במדבן, לך לישיבה. אתם שומעים? קראתי לכם מקודם, כשהיא יצאה לקבל את פני רבי עקיבא כשהוא חזר, אז היא לפשה סמרטוטים, אמרו לה השכנות, תשאלי בגד יפה, בעליך איך 24 שנה הגיע, תלבשי נורמלי, אחת יוצאת ככה, לא יפה, תעשה לו בושות, רב גדול. אז היא אמרה להם, יודע צדיק נפש בהמתו. היא אומרת לו, איפה נראה לכם שגדלנו? במטבן, עם קש בשערות. ממתי רבי עקיבא הסתכל על בגדים? אם היה מסתכל על בגדים, הוא לא עלייה רבי עקיבא. זה לא, הסיפור לא היה מתחיל בכלל. יודע צדיק נפש בהמתו, אני שלחתי אותו מתוך הקרבה מלאה, לא בחלומות כשהייתי עשירה וחשבתי שנתחתן עם בזכת שהוא יהיה תוך יומיים צדיק. זה היה כשהיינו בתוך המטבן, שמה מדדו אותנו. שמה שכונת אליהו הנביא, שמה, בכלום של הכלום. אנחנו לא מסתכלים על דברים חיצוניים, אני יכול לבוא ככה וזה בסדר גמור, זה רבי עקיבא, זה אני והוא, זה הקשר, על זה זה יושב הקשר בינינו. זה מה שיצמיח אותי, זה מה שיצמיח אותו, יודע צדיק נפש בהמתו. תראו את הדינויות. אנחנו כן שואלים איך, אנחנו גם רוצים להתקדם, אבל אנחנו נופלים במבטים שטחיים. יום אחד לא הלך לי, די, בורגז עם בורא עולם, די, לא מדבר איתו יותר. נשבר לי מהתפילות, נשבר לי מהכלול. פעמים התפללתי, לא אמרתי כלום. ספר תילים שלם גמרתי. פעם אמר לי זה אחד, נסעתי לירושלים, מרצה לי הוגר. נסעתי לירושלים, שמתי פתק בכותל, ואתה יודע מה כתבתי לו? בו, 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 בו. שום דבר. יש לו תלונות. אמרתי לו, כל הגבות, באמת. אברהם לא הצליח, רשב"י לא הצליח, ואתה, מי ירצה לי עד ירושלים ולא הצלחת? נשים אותך מקום גבוה. זה באמת, מה זה הדבר הזה? אנחנו היינו סבלנות לשום דבר, אנחנו מאוד שטחיים. רגע, מה, על מה? רחל 24 שנה במטבן מגדל את הילדים לבד, לא בלי בעל, אלמנה חיה. לא יודעת מה איתו, מי ומה או מה קרה איתו, שום דבר, 24 שנה. על איזה תקופה מדובר פה? זה התקופה של תרום חורבן הבית, תקופה מאוד קשה, מרד, זה המרד הראשון ברומאים. תקופה מאוד קשה הייתה בארץ ישראל. בפנים, תוך עם ישראל, היה מפולג מאוד. מה שקורה בגמרות, מה היה אז? מצב מאוד מאוד קשה, היא לבד, 24 שנה. אקרא לכם את האבות דרבי נתן. מה היה תחילתו של רבי עקיבא? אמרו בן 40 שנה היה ולא שנה כלום. אז קודם כל, אז הדבר הראשון שרואים פה אצל רבי עקיבא, המבט שלו תמיד היה עמוק, לא שטחי. הוא לא הסתכל על דברים בצורה שטחית. עומק. דבר שני, תראו עכשיו גם את זה ועוד משהו. מה היה תחילתו של רבי עקיבא? אמרו בן 40 שנה היה ולא שנה כלום. היה בן 40, לא למד בחיים כלום. כלום, אפס, נדה, שום דבר. פעם אחת היה עומד על פי הבאר. אמר, מי חבק אבן זו? היה איפה שהיה בער, המים שם ישבו וטפטפו על איזה אבן, והאבן היה בחור. אמרו לו, המים שתדיר נופלים עליה בכל יום? זה המים, הטיפות האלה, טיף, טיף. טיף, טיף ועוד טיף, עושה חור באבן. אמרו לו, עקיבא, אי אתה קורא, לא למדת באיוב אבנים שחקו מים? זה פסוק. אבנים נשחקו מהמים, אבנים שחקו מים. כאילו, המים שחקו את האבנים. מים, יש להם בכוחם לשחוק אבנים. הייתם בכנרת, תראו שם כל האבנים עגולות. מה, הם בטבע בריאתם עגולות? האבנים הם אף פעם לא עגולות. זאת אומרת, הם נשברות בצורה לא סימטרית, אבל חדה. אבל בתוך המים, המים מעגלות אותם, מחליקות אותם. המים זה כוח אדיר, בהתמדה. אבנים שחקו מים, אמרו לו, אי אתה קורא, לא קראת באיוב, אבנים שחקו מים. לא נעים, גם אנחנו לא קראנו את הפסוק הזה. אבל הוא הפחות היה לו תירוץ, הוא היה מארץ. לא ידע לקרוא, אנחנו יודעים לקרוא. טוב, לא משנה, נעשוב את זה רגע בצד. מיד, רבי עקיבא, מיד. היה רבי עקיבא דן קל וחומר בעצמו. הוא ראה את זה, מיד עשה קל וחומר לעצמו. כן, כשאנחנו אומרים, כן, הנה בכנרת, המים זה נהיה עגול, נכון, באמת, הרב צודק, כל הכבוד.
מיד רבי עקיבא עושה קל וחומר לעצמו. עושה נפקא מינה לעצמו, אה, זה משהו לעצמו. מה רך פיסל את הקשה? מים, מה זה מים? זה רך, רך הכי רך שיש. זה מפסל, זה מעצב אבן קשה. דברי תורה שקשים כברזל על אחת כמה וכמה שיחקקו את ליבי שהוא בשר ודם. ההרגלים שלי, זה הלב, מה אני אעשה? ככה בא לי, ככה בא לי, ככה בא לי. זה בשר ודם. התורה זה קשה, הלא דברי כאש נאום השם. אש. אם מים שוחקים אבן, אז דברי תורה לא יחקקו לי את הלב. כמה שאין לי הרגלים, אני בן 40 לא יודע לקרוא. אז מה? הלך הוא ובנו וישבו אצל מלמדי תינוקות. הלך הוא והבן שלו, הלך איתו לחדר ביחד, ישבו בחדר ביחד, כיתה א'. אמר לו, רבי, למדני תורה. רבי, אני רוצה שתלמד אותי ואת הבן שלי תורה. אחז רבי עקיבא בראש הלוח, ובנו בראש הלוח, כתב לו א' ב' ולימדה. אצלהם, כן, לא היה דפים, היה כזה לוח, היה צורות של אותיות, אמר לו, זה א', אז אתה לא... תחזיק את הצד אחד, הבן צד שני, תסתכלו, זה א', זה ב', למדו א', ב'. כאן אתם רואים ש... רבי עקיבא התחתן עם רחל, ונולדו להם ילדים, וזה עדיין לא כמו בסיפורים, צ'וק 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 ישר, איך אומרים? זה לא הלך ככה. גרו, נולדו ילדים, חיו את החיים, כל בוקר תפילת הקש מהתבן מהשערות, זה לא היה חיים פשוטים. ולרבי עקיבא פתאום עכשיו ללכת, לפרוע את השטר חוב, הוא התחייב ללכת לישיבה, אבל איך ישיבה הוא? אדם בן 40 לא יודע לקרוא. לא יודע לקרוא. אבל הוא הלך לשאוב מים יום אחד, והוא ראה, מיד דן קל וחומר בעצמו. אתם רואים, הוא ראה דברים, והוא מיד זה דיבר אל עצמו, מיד. אנחנו רואים ולא מדברים עלינו שום דבר. אנחנו צריכים למלא את העולם שלנו, אבל איך זה ישפיע? מים שחקו אבנים. כל דבר הכי קל שבעולם, אבל אם הוא בהתמדה, פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, זה יעשה את זה. זה יעשה את זה, לא להתייאש. רבי עקיבא מיד דן קל וחומר אותו, עזב את הכל והלך לישיבה. אדם בן 40 לא יודע לקרוא. הלך, פתח מסע. זה נראה לכם זה היה לו קל? נראה לכם זה היה לו קל? ממש לא. מיד חזר ללמוד תורה, הלך הוא ובנו וישבו אצל מלמדי תינוקות. אמר לו, רבי, למדני תורה. חז רבי עקיבא בראש הלוח, ובנו בראש הלוח. כתב לו א', ב' ולמדה. היה לומד והולך עד שלמד כל התורה כולה. הוא למד כל החומשים. למד א', ב', ואחרי זה ראשית, שבות, ויקרא, במדבר, דברים, הכל. הלך וישב לפני רבי אליעזר, זה רבי אליעזר בן הורקנוס, זה שהיה בעל הבית שלו פעם כשהוא היה עם הארץ. ולפני רבי יהושע, זה רבי יהושע בן חנניה. שבוע שעבר סיפרנו סיפור רבי יהושע בן חנניה. אמר להם, רבותיי, פיתחו לי את המשנה. אני יודע, למדתי חומש, אבל לא יודע משניות. תנו לי קצת משניות, אני רוצה ללמוד משנה. אנחנו, גמרא, רוצים כבר רישוינים, זה. הוא משנה. לא יודע בן כמה הוא היה כשזה הגיע אליהם. אבל כנראה הרבה אחרי גיל 40. כיוון שאמרו לו הלכה אחת, הלך וישב לו בינו לבין עצמו, אמר, דבר זה למה נאמר, וחזר ושאלן, והעמידן בדברים. הלך והתעקש על כל דבר שהוא למד. אז למה זה, ולמה זה, ולמה זה? אמר לו רבי טרפון, עקיבא, עליך הכתוב אומר, מבכי נערות חיבש ותעלומה יוציא אור. מה הכוונה? מבכי נערות חיבש ותעלומה, אתה לומד דבר שהוא נעלם. דברים המסותרים מבני אדם, הוציאם רבי עקיבא לאורה. אתה בכוח המיוחד שלך להגיע מהכלום שבכלום, ולהתמסר לדבר בהתמדה, פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא להישבר. אתה מציל לאור מדברים שאף אחד לא ידע אותם. בכל יום ויום היה מביא חבילה של עצים, חצייה מוכר ומתפרנס וחצייה מתקשד בה. כשבה הכוונה היא שהוא היה, חצי היה הולך חוטב עצים, חצי מוכר להעסקה, וחצי היה לוקח לעצמו להשתמש לעצמו. עמדו עליו שכינה ואמרו לו, עקיבא, איבדתנו באשן. אמרו לו, תשמע, האשן, הוא היה לומד תורה בלילה, היה מדליק אש, והיה לומד תורה לאור הנר, לאור האש הזאת. אמרו לו, איבדתנו, אמרו לו, תשמע, האשן גומר אותנו, מסריח, די. כי הם בזמנם לאור השתמשו בנר עם שמן. אבל עקיבא לא היה לו כסף, לא היה לו כסף.
אמרו לו, מכור אותן לנו וטול שמן בדמיין. אמרו לו, אנחנו בשכת ג'סטה, תביא את העצים, תן לך שמן, תדיק, תראה עם שמן, לא יעשה לנו סירחון. ושני לאור הנר. אמר להם, זה לא יעזור לי, הרבה סיפוקים אני מסתפק בהן, אחד שאני שונה בהן, אני לומד לאור המדורה הזאת. ואחד שאני מתחמם כנגדן, זה חורף, זה קר, קר. אז זה גם עושה לי גם חימום וגם אור. ואחד שאני יכול לישן בהם. בקיצור, כל השימושים היה גם מבשל בזה, הכל עם האש הזו, אני הכל עושה עם זה, נר לא יעזור לי. עתיד רבי עקיבא לחייב את כל העניים בדין. כל מי שאין לו שקל, כלום, אומר מה אני אעשה, אני חייב, אין לי כסף, אין לי כסף. יגיע לשמיים, הוא יחייב את כל העניים בדין. שימו אומר להם, מפני מה לא למדתם, והם אמרו, מפני שעניים היינו. אדם היה לשם, אמרו, לא היה לי כסף, בעולם לא יכולתי ללמוד, מה אני אעשה, אין לי כסף. אומרים להם, והלא רבי עקיבא, אני ביותר הוא מדולדל היה. היית יותר עני מרבי עקיבא? מה קרה? הוא יאכל, למה אתה לא? והם אמרו, מפני טפנו, יש כאלה שגידו, לא, הייתי מבעלי בית, מלא ילדים, לא יכולתי. אומרים להם, והלא רבי עקיבא, היו לו בנים ובנות שזכתה רחל אשתו. היה לו גם בנים ובנות רבי עקיבא. עזב הכל. בן 40 שנה הלך ללמוד תורה. סוף 13 שנה לימד תורה ברבים, אמרו לו נפטר מן העולם עד שהיו לו שולחנות של כסף וזהב. בסוף, סוף הכבוד לבוא, בסוף היה לו הרבה כסף רבי עקיבא. כי הרי חמיב, קל בסבוע, נתן לו כמו שלמדנו, חצי מהרכוש שלו בסוף. אבל זה היה בסוף, אחרי עשרות שנים. עד שעלה למיטתו בסלמות של זהב, היה עולה למיטה שלו, היה שרפף מזהב. הייתה אשתו יוצאה בקרדמינו ועיר של זהב. רחל, בסוף, היה לה עיר של זהב. אמרו לו תלמידיו, כן, זה היה ירושלים של זהב, הקישוט הזה שהיה לו שומת על הראש. אמרו לו תלמידיו, רבי בישתנו מה שעשית לה. אמר להם, הרבה צער נצטערה עמי בתורה. היא שחתה בזה ביושר. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים, באמת, כן, החידושים הגדולים נמצאים בדברים הכי פשוטים, הכי פשוטים של החיים, הכי בנאליים. אני אומר, כולנו רוצים לגדול, כולנו רוצים להתקדם. אז קודם כל, בואו נבנה לנו תמונת חיים תומכת. כל דבר, כל מראה, כל דבר טוב שסביבנו, חודר, מטפטף אלינו. עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. אתם מבינים מבד ש... אני לא מדבר עכשיו בית של לא שומרי תורה ומצוות. בית של שומרי תורה ומצוות. ואני אקח, נגיד לו, תגיד לי, באת הביתה, מה דיברו בבית? אכלת, שתית, הלכת, חזרת, לך תקנה, צדרת חדר, תלך לישון, תתקלח. מה אבא ואמא דיברו? היית בבנק, לקחת זה, לקחת אמא שלך, חזרת מאבא שלך. זה... דיבורים, דיבורים, דיבורים. יכול לעבור יום, ילד לא ישמע בבית אפילו מילה אחת של עבודת השם, של דיבור. כל אחד מכם יחשוב על עצמו, איפה שהוא גדל. זה לא היה נושא בבית, זה לא נושא. אנחנו באיזשהו מקום מתנהלים, אנחנו העתק הדבק של מה שספגנו. בילדות שלנו, וזה גם ההליכות שלנו כאלה. זה לא סביבה תומכת לבנייה העצמית שלנו. אבל אם מגדלים ילד בתוך סביבה שהוא, איך אומרים, הוא רואה דברים, הוא רואה, הילד רואה, ילד רואה אמא מתפללת, ילד רואה אבא פותח ספר. אפילו תעשה כאילו. אבל שילד יראה, שילד יראה תמונה, אבא ספר, ספר אבא. לא אבא אייפון, אבא אייפון, אייפון אבא. זה לא... תשת, אלי גם יראה מה, תמונה תומכת את דברים רוחניים קצת, משהו שיהיה לו גם בראש. זה נכון לילד? זה נכון גם לנו, אנחנו גם ילדים. כל אחד מאיתנו זה ילד, ילד קטן. אנחנו, איך אומרים, או תינוקות מגודלים, או גדולים מתונקים. אנחנו אחד מהשניים, אבל אנחנו ילדים קטנים כולנו. אנחנו צריכים סביבה תומכת, רוחנית, כי אם לא אנחנו עבודים. רבי עקיבא בכל דבר, כן, מכל מלמדי השכלתי, אומר דוד המרקיד, ואותך שיחה לי. ברגע שזה השפת אם שלי כזאת, הדיבור הכי בסיסי שלי זה עבודת השם, אז בכל דבר אני רואה בורא לעולם. אני איתו כל היום, הוא איתי, אני איתו, איתו, איתו. אז אני ממילא, אני אחרת. אני אחרת. אני לא שוכח אותו לאף רגע. פתאום ציצית מדברת אליי, תפילין מדבר אליי, בית כנסת, אני עובר לבית כנסת, עושה לי חשקים, לא יודע, אני רואה דברים. אז קודם כל, באמת, לבנות סביבה תומכת זה מאוד חשוב. כל אחד בעולם שהוא נמצא בו, לא כולנו פה נמצאים באותו עולם. אבל כל אחד בעולם שהוא נמצא בו לשדרג, לשדרג. אנחנו עושים שדרוגים כל הזמן בשביל שטויות.
גם לשדרג את הרוחניות קצת, הרוחניות, לשדרג לנו את התמונה. חשוב, חשוב שיהיה בתים יפים, חשוב שיהיה חדר, הכל חשוב, נכון, נכון, הכל חשוב. אבל גם חשוב קצת סביבה תומכת רוחנית, שתהיה משהו, מראות רוחניים, דברים, משהו, משהו, משהו. כשרואים את זה, כל דבר כזה בעיתו תופס את המבט לרגע, נותן איזשהו זץ, קטן, עדין, אבל זה כמו מים, מים אין להם שום כוח, טיפת מים, מה עושה? שום דבר. כן, אבל 1,000 טיפות, 100,000 טיפות, 1,000,000 טיפות, אבנים שחקו מים, רבי עקיבא מלמד. רבי עקיבא ראה את זה מיד, דן קל וחומר בעצמו. הלך ולא ויתר, עוד דבר תורה, עוד דבר תורה, עוד דבר תורה, אמר, אז ישבור לי את הלב, זה שבר לו את הלב, הוא נהיה רבי עקיבא הגדול. מעם הארץ גדול, נהיה רבי עקיבא הגדול. כל התורה שלנו זה רבי עקיבא. כל התורה שלנו זה רבי עקיבא. האיש הזה, כן, ורואים את זה מחזל, הוא בנה את עצמו מכלום שבכלום, את הסטארטר נתן רחל. היא תפסה אותו באמצע לחיים, אמרו לו, תקשיב, אני מוכן להתחתן איתך, אני בחורה טובה מבית טוב, אבל בתנאי שאתה הולך לישיבה, אמר, אין בעיה, סגור. התקדשו, אבל פה זה לא נגמר, פה זה רק מתחיל. פה זה רק מתחיל. אנחנו כשמקבלים כאלה החלטות בומבסטיות, נראה לנו שזהו, עשינו כבר את הכל, עכשיו, ואיד ארצי לגמור, הכל כבר נגמר. לא, מה מלא, עכשיו זה רק מתחיל. ההחלטה יפה, הרצון יפה, אבל עכשיו זה רק הדרך מתחילה. בתחילה ו, יש כלים איך לעבוד. אנחנו רק אחרי ההחלטה, כבר אומרים לבורא עולם טוב, אני רוצה להיות בסדר, וזה משהו קטן לא הולך לי, אני כבר, אתה רואה, ניסיתי ואתה עזרת לי, שלום, אני לא רוצה אתך לדעת, שלום. זה לא הולך ככה. רבי עקיבא נלחם. אני אומר, תחשבו, תחשבו, כן, תחלמו בלילה, כן, על החיים של רבי עקיבא ורחל במתבן. לישון במתבן, בבוקר לקום, איזה עליבות. אישה עשירה, להוציא לה שערות, קש מהשערות, להוציא לה את זה כל בוקר, על מה היא ישנה? אי אפשר אפילו להבין את זה. אחרי זה היא הלכה, היא הקריבה 12 שנה, ואחרי זה עוד 12 שנה, 24 שנה חיה לבד. אלמנה, אמר לה אותו סבא, אמר לה, עד מתי הייתי אלמנה חיה? זה יותר גרוע. החיים שהיא גזרה על עצמה זה היה יותר גרוע מבעל שמת. כי בעל שמת, הוא מת, אפשר להתחתן עם מישהו אחר. פה יש לה בעל חי, אבל הוא לא איתה. היא אלמנה חיה. אמר לה, את אלמנה חיה. ככה אמר לה אותו שכן. אמר לו, שווה, שווה. שווה, הראש שלי בדברים האמיתיים. סוף, סוף הכבוד לבוא. ברור לה משלם. מתי? אחרי דקה, אחרי שתי דקות. היא חיכתה 24 שנה. זה המון זמן. זה המון זמן. אבל ההקרבה שלה, מה רבי עקיבא? הרבה צער נצטערה עם היא בתורה. האישה הזאת היא שלי ושלכם, שלה, הכל שלה. מה שאני עכשיו לומד אתכם, מה שאני למדתי אתמול, מה שאתם תלמדו מחר, הכל שלה. הכל זה של רחל. כל זה מגיע מאיפה? מהכוח, הכוח הזה גם של ההתמדה. זאת אומרת, לדעת להתפעל מדברים שאנחנו חסרי התפעלות. זה קשור לשיעור הקודם שלנו. והיסוד השני, ההתמדה. לא להישבר עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר. בסוף זה תופס.